פרופסור אוריאל רייכמן, נשיא ומייסד המרכז הבינתחומי הרצליה, פרופסור אלכס מינץ, יושב ראש המכון למדיניות ואסטרטגיה ויושב ראש הכנס, פרופסור סמי סמוכה, פרופסור פיידה נאסר אבו אל-היג'ה, במבי שלג, מכובדיי כולם, חבר הכנסת ברושי, שגרירים, מר הראל טובי, מנכ״ל בית הנשיא, מכובדיי כולם. לפני שנה הזמין אותי פרופסור אלכס מינץ לקחת חלק בפרויקט המרתק של הפיכת חזון הנשיא על יצירת ישראליות משותפת לתוכנית פעולה מעשית. כמובן ששמחתי להזמנה, ואם זאת לא שיערתי עד כמה מרתקת תהיה שנה זו, עד כמה מאתגרת מבחינה מחשבתית ועד כמה מתגמלת בהתפתחות הידע והחשיבה, ולא פחות מכך מתגמלת בהכרה ובשיג ושיח עם אנשים מעולים מכל מגזרי החברה הישראלית. את מי מחברי ועדת ההיגוי אזכיר היום בדברי הפתיחה שלי חשבתי, אבל כל שם שהעליתי בראשי מיד עלו שלושה אחרים הראויים לא פחות. שהרי הוועדה מונה 29 חברות וחברים, ואין הזמן מתיר להזכיר את כולם, למרות שמאוד הייתי רוצה בכך. הייתי רוצה להזכיר כל אחת ואחד מצוות בית הנשיא, אשריו של הנשיא ואשרינו אנו כולנו, שאלה הם משרתי הציבור העושים במשמרת כאן בבית הזה. והיו גם המומחים שהקדישו לנו מזמנם והשאירו אותנו ללא הכר ברוחב ידיעותיהם ובעומק מחשבותיהם. כולם מתנדבים שעשו המלאכה בנוסף וליד עיסוקיהם הרגילים. מקרב לב נתונה תודתי העמוקה לכם כולכם על שנה נפלאה זו. רבות חשבתי מהו ייחודה של ישראל בהקשר זה של חברה מורכבת מבחינה אתנו-תרבותית. ממד ביטחוני ביחסים בין הקהילות יש גם במדינות אחרות, בוודאי באירופה של היום, אך גם במקומות אחרים. החשש כי יש קבוצות באוכלוסייה שאינן מוכנות לאמץ ערכים דמוקרטיים ליברליים, החשש הזה קיים גם בארצות אחרות. הרתיעה משינוי אופייה של החברה, הרי זה מה שמדריך את התנהלות מרבית מדינות האיחוד האירופי היום. האשמת מגזרים מסוימים כי אינם תורמים לכלכלה, גם תופעה זו מוכרת בספרות מחברות אחרות. התייחסות שונה למגזרים שונים, כור היתוך לחדשים זה מקרוב באו וקבלת השונה אצל קהילות אחרות, אנו מוצאים בספרד ובמקומות אחרים. גם הצורך בהכרה של הממסד הקיים כי תפיסת העליונות שלו אינה מתאימה עוד וכי עליו להסתלק מתביעות לבעלות בלעדית על המדינה ולזנוח ניסיונות לעצב מוסדות ציבור רק על פי דמותם, גם צורך זה קיים במדינות אחרות. וייתכן כי הייחוד של ישראל הוא בנוכחותם של כל המרכיבים האלה יחד כאחד בחברה הישראלית, ואולי לא פחות מכך בקצב ההשתנות שלה. זהו אתגר, אתגר גדול, ומכאן החשיבות הרבה בכך שהנשיא בנאומו לפני שנה לא הסתפק בהצבת המראה מול פני החברה הישראלית, אלא הציג לאומה את חזונו לחידוש התקווה באמצעות הישראליות המשותפת. אנחנו משלבים היום את שלב הניתוח עם שלב הצגת ההמלצות לפעולה, ליישום ולמימוש חזון הנשיא. באלה יעסוק המושב הנוכחי. אני מתכבד להזמין את הדובר הראשון במושב הזה, פרופסור אוריאל רייכמן. פרופסור רייכמן הוא יזם סדרתי, יזם חינוכי, יזם חברתי ואפילו יזם ממשלי ומדיני. חוסר שביעות רצון מהמצב הקיים הוא מה שדחף אותו להקים את המרכז הבינתחומי, להקים את התנועה לשינוי שיטת המשטר, להיות מעורב ביוזמות מדיניות ולהפוך את הבינתחומי למוסד המשלב רוח יזמית של תחרות חופשית עם מחויבות חברתית עמוקה הבאה לביטוי במעשים של ממש הן בתוך המוסד והן כלפי חוץ. פרופסור רייכמן מכהן כנשיא המרכז הבינתחומי הרצליה מאז הקמתו. פרופסור רייכמן, בבקשה.
תמיד בעיה לצטט את עצמך, אבל אני הייתי רוצה, בעוד שציינתי את עיקרי הדברים, הייתי רוצה להיכנס לכל התזה קצת יותר לעומק במסגרת הזו, ולומר דברים שאינם פשוטים. כזכור, הנשיא ריבלין שאל את השאלה, האם הוא אומר, הוא שאל, אנחנו מוכרחים לשאול בכנות, מה משותף לכל ארבעת המגזרים, לכל המגזרים האלה? האם יש לנו בכלל מכנה ערכי משותף שבכוחו לחבר את כל המגזרים האלה יחד? זו הייתה השאלה שיצאתי לבדוק ביחד עם חבריי. וכפי שאמרתי בדבריי הקודמים, בדקתי בספרות המקצועית ומצאנו שיש שלושה קריטריונים לאיתור רוב. הקריטריון הראשון הוא קריטריון של כוח סוציולוגי, באיזה מידה יש קבוצה אחת שהיא שולטת על נכסים או על כוח צבאי או על דבר מהסוג הזה. אמרנו זה כמובן לא רלוונטי למדינת ישראל, הכוח מבוזר אפילו יותר מדי בתוך החברה. המבחן השני שעולה תדירות הוא המבחן האתני תרבותי, והמבחן השלישי הוא הערכי משטרי. שני המבחנים האלה מציבים רוב ברור בחברה הישראלית. המבחן האתני תרבותי קובע מפורשות שהרוב בחברה הישראלי, רוב מסיבי בחברה הישראלי, מגדיר את עצמו כיהודי. יכולים לזה, להיות לזה סיבות שונות, יכולה להיות סיבה דתית או לאומנית או תרבותית היסטורית או כל סיבה אחרת. אבל למרות שלפעמים קשה להגדיר את הזיקה ההדדית וקשה להסביר אותה, הזיקה הזאת קיימת. ומכאן שאיפת כל היהודים לחיים משותפים, ריבונות ושליטה עצמית על גורלם וכבודם. קיים רוב מובהק עוד יותר, כפי שהסברתי, במישור הידי משטרי. כל ארבעת השבטים מקבלים את שיטת המשטר הדמוקרטית. זו שיטה שמאפשרת עקרונית הכרעות ללא אלימות, והיא שומרת על חירויות החשובות לקבוצות השונות. וללא דמוקרטיה לא ניתן היה לקיים חיים משותפים של כלל השבטים. ולכן, כפי שאמרתי גם קודם, המושג, וזה חשוב מאוד, המושג יהודית ודמוקרטית, ולכן לא רק מסגרת ערכית המופיעה בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אלא זו קביעה עובדתית, קביעה של הרוב המאחד בעם. ולכן התזה שלי שכל פגיעה עמוקה באחד משני העוגנים האלה, יש בה כדי לאיים על הקשרים והחיבורים בינינו. ומתוך תפיסה זו אנחנו חייבים לקיים מעקב ובדק ולהגן על שני יסודות החברה האלה. אני רוצה, ברשותכם, אני רוצה להתייחס תחילה לנושא מדינת הלאום. ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון ליברמן הכריזו לא מזמן שהם תומכים בפתרון שתי המדינות. ואני אומר, חשוב שתתקבל החלטת ממשלה שקובעת את הנושא הזה. כך תובהר עמדתנו כלפי פנים שחשובה בעיניי יותר מאשר כלפי חוץ. צריך להבין שהמשך המצב והמשך היישובים הישראלים על כל שטח של הגדה ייצור מדינה דו-לאומית. לא ניתן יהיה למנוע זכויות בהקשר הזה. הניסיון העולמי מוכיח שמציאות בה שני לאומים בעלי גודל דומה שחיים במסגרת מדינית אחת מביאה לאלימות שבעקבותיה הכנעה והיעלמות אחד העמים או פירוד. די אם נזכיר את התפרקות ברית המועצות, הודו ופקיסטן, מלחמת האזרחים ביוגוסלביה, קפריסין היוונית והטורקית, הליכי ההתפוררות של סוריה ועיראק תוך מרחץ דמים.
וניתן לתת דוגמאות הפוכות, יותר קשות, התמילים בסרי לנקה שהופסו, או קבוצות אחרות שלחלוטין נעלמו לאורך ההיסטוריה כתוצאה מאותו עימות אלים. והדברים, רבותיי, הם מקל וחומר בינינו לבין הפלסטינאים. המתח בין האסלאם ליהדות, שמוחרף בשל הרדיקליזציה הדתית, היסטוריית העימותים, השאיפות הלאומיות הנוגדות, פערי ההכנסה ברמת החיים, כל אלה מבהירים שמדינה אחת לשני עמים תוביל לאלימות פנימית שהיא הגרועה מכל. היא הרבה יותר מסוכנת מאשר אלימות מעבר לגבול. במילים אחרות, מדינה דמוקרטית של כל אזרחיה, מהירדן ועד הים, תסתיים בהרס ובשפיכות דמים. רק לסבר את האוזן, היום מספר הפלסטינאים, כולל ישראל, יהודה ושומרון ועזה, לעומת כל אזרחי ישראל היהודים, זה יחס של 52% יהודים מול 48% ערבים. קצת שיבה, קצת לידה, ברור איפה אנחנו עומדים, אבל אפילו אם זה היה פחות, לא יהיה קיום משותף. והיהודים לא ייתנו לעסק ליפול מהידיים. תהיה אלימות, ואלימות קשה. והתחזית של מדינה ערבית ששולטת על האזורים היהודים תביא בהכרח להגירה. מה שאני אומר הוא דבר קשה. רבים מטובי בניה של המדינה הזאת מתנחלים גם בשומרון, במקומות כאלה. הם מוכנים לקחת סיכונים רציניים מאוד על עצמם. סיכונים ביטחוניים, סיכונים של איכות חיים, סיכונים של בדידות. אבל הם עושים את זה מתוך אמונה שהם מצילים פיסת מולדת לעם היהודי. הטרגדיה היא שדווקא העשייה הזאת, שבאה ממניעים ציונים, עלולה להוביל אותנו לבעיה קשה מאוד. לבעיה שאם נשתמש במונחים צבאיים, של בעיה שאנחנו מכניסים את עצמנו על ידי כך, במו ידינו, מתוך אידיאליזם עיוור, למערב לאומי שעלול להיות גורלי. רעיון שתי המדינות כפוף להסדרי ביטחון כמובן, ואין ספק שאין פתרון קסם מיידי, כל פתרון הוא יהיה פתרון נמשך ומורכב והסדרי ביטחון חיוניים, אבל רעיון שתי המדינות כפוף להסדרי ביטחון נהנה מתמיכת רוב הציבור. מהלך זה יגן על ערכי היסוד שלנו, יגשר על מחלוקות ויבטיח המשך קיומו של הבית הלאומי שלנו. הנשיא ריבלין, מכאן יעבור לנושא השני של הדמוקרטיה, הנשיא ריבלין ציין את השוני בין המגזרים מתוך תקווה להגן תפיסה חדשה של שותפות. אני לא אחזור פעם נוספת על ארבעת הקריטריונים שהוא ציין, זה תחושת הביטחון של כל מגזר שהוא, העקרונות שלו נשמרים, הוא דיבר על נסיעה באחריות משותפת לגורלה ולעתידה של החברה, הוא דיבר על עיקרון השוויון החיוני, והוא דיבר על הסדר הישראלי החדש שייווצר. בדברים הקודמים שאמרתי, ציינתי שכל יסודות השותפות שמדובר עליהם לא צריכים לזכות לעיגון חוקתי או חוקי חדש. הם מעוגנים, וציטטתי את הדברים בצורה מובהקת, הם מעוגנים בהכרזת העצמאות של מדינת ישראל. חד וחלק. ובפירוט מלא. פיתוח הארץ כל תושביה,
חירות הצדק והשלום, שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדלי דת, גזע ומין, חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות, כן? ובמיוחד קריאה לציבור הערבי להשתתף בבניית הארץ על יסוד אזרחות מלאה ושווה ונציגות בכל המוסדות. במילים אחרות, כל יעדי השותפות נכללים וניתנים, אפילו נדרשים לפתרון במסגרת התפיסה הדמוקרטית הישראלית. והשאלה היא, מדוע אין הדברים ממומשים? מדוע צריך נשיא המדינה לעמוד כאן ולדבר על השוויון ועל ההגנה של הערכים של כל קבוצה? ועל האחריות המשותפת. והדברים לא מתקיימים. ואני אומר בצורה ברורה שאת הסיבות לכך יש למצוא בהתנהגות המערכת הפוליטית ואנשי תקשורת, ליקויים בחינוך ובתפקוד השיטה הפוליטית עצמה. אני לא אכנס לנושא שהקדשתי לו 8 שנים מחיי של שינוי שיטת הממשל, של הפיצול שקיים, של רסיסי מפלגות, של קשיים גדולים מאוד לקיים, לקבל החלטות ולעשות זה. אני לא אעסוק בנושא הזה עכשיו, אבל זה אחת מהסיבות. אבל הפיצול המפלגתי יוצר מערכת יצרית שבה כל גוף משרת קהילה מסוימת, והוא שומר על נאמנות אותה קהילה תוך הדגשת השוני בינה לבין אחרים ושירות לטובת אותה קבוצה שתומכת בו פוליטית. לא אחת, כתוצאה מכך, השיח הפוליטי רווי בהפחדה, בהסתה, בטיפוח שנאות פנימיות, בנקמות וקנאות. התקשורת חורגת לא אחת מתפקידה כגורם מאזן ומנתח, וההתלהמויות וההתקפות נשמעות מכל צד. בבליל הקולות האלה, המעובה בטוקבקים אלימים, האם בכלל ניתן לקיים דיאלוג? דמוקרטיה, כפי שנאמר כאן מספר פעמים, מושתתת על הכרעות רוב, אך לא פחות מכך על כבוד האדם, כל אדם. בבסיס זה מוגנים החירות, השוויון והאנושיות. לא נראה לי כי בלתי אפשרי לפעול ברוח זו. האם לא מוטלת חובה אנושית לדאוג בראש ובראשונה לחסר הישע בחברה, תהיה אשר תהיה שייכותו השבטית? האם לא נכון להתמקד בערים ובכפרים הנזקקים תחילה ולפעול כנגד אפליה? האם לא צריך לעודד מודלים מוצלחים של ערים מעורבות כמו אקו, חיפה ותל אביב יפו? אכן, לא קל בעת עימות עם טרור ופנאטיות רצחנית לשמור על ערכי היסוד. אולם דווקא כיום, עלינו להתייצב מול אלימות, מול גזענות ומול הסתה בחברה. אין לקבל ביטויי שנאה לערבים באשר הם, כשם שלא קיבלנו ולא נקבל ביטויי שנאה נגד יהודים. יש להתייצב בצורה ברורה בראש חוצות כנגד כל מי שנותן ביטוי אלים לשנאותיו, ואין לאפשר לכנופיות ויג'ילנטיות לצמוח מקרבנו. מנהיגות פוליטית חייבת להתייצב כנגד התופעות הסוטות. תהיה זו בגידה זולה בשליחותה אם תנסה לרכב על הפירוט והשנאה לצורך עשיית הון פוליטי. יתר על כן, חייב להיות לפוליטיקאים אומץ לעמוד מול סחטנות סקטוריאלית ואיומים קואליציוניים ולתבוע וגם לאכוף שותפות אמת ונשיאה באחריות משותפת. זו מנהיגות אמת. זו מנהיגות של שותפות ולא של ניכור. כדי ליצור מכנה ישראלי משותף, צריכים הכל גם לוותר. אני קורא פעם נוספת לציבור החרדי לאפשר לימודי ליבה. בהחלט צריכים לקבל לימודים שמושפעים סקטוריאלית. אבל כל ילד חייב ללמוד ולהבין מה המשמעות של דמוקרטיה, אם זה גורם מאחד.
הוא צריך לדעת שקיימים אחרים. והוא צריך להיות מצויד בארגז כלים שיאפשר לו, אם הוא ירצה בכך, להשתלב בעתיד בחברה היצרנית. לחברה הישראלית יש את הכלים הבסיסיים. יש לנו מסורת, מסורת יהודית של סולידריות וחסד, של אחריות חברתית. יש בתוכנו ערגה מובנית לחברת מופת. אנחנו נושאים את הרכיבים הערכיים ממורשתנו היהודית, מערכינו הדמוקרטיים. הסדר הישראלי החדש הוא הסדר של ערכי ראשונים. אני מאמין שהמגזרים מתקרבים. יש פתיחות. ועם ההסדר הפלסטיני, הציבור הערבי בישראל יהווה גשר של קדמה כלכלית ודיאלוג עם המדינה הפלסטינית. וביצור עוצמתה וסגסוגה של המדינה יאחד את כלל המגזרים. בשניות חיינו אנחנו נקראים לא אחת לאחיזה בנשק, להרוג ולהרג. הברוטליות הזו היא הכרחית לעתים, אך אסור שההכרח יהפוך לדרך חיים. גם שהזעם גואה והדם גואש על אחים, ילדים וחברים שנהרגו במדים או כאזרחים, נזכור שאנחנו לא הם. הטירוף הרצחני שאחז בחלק מהעולם המוסלמי לא יזלוג לתוכנו. מה שדרוש לישראל הוא כוח של מתינות, הכונה במתחם המציאות. כך נודה לרמטכ"ל ומנהיגי צה"ל היוצאים לקרב, אך מציבים גבולות מוסר. נשמור מרחב לבית המשפט העליון להגן על ערכינו המשותפים. וכאמור, נחזור להכרזת העצמאות ונראה בה את המסגרת לסדר הישראלי ולביטוי יעדיו. לשותפות ישראל ולערכיה קם היום כוח חדש. נשיא המדינה, המייצג את כלל האזרחים, התייצב להגנת האמת והטוב, האנושיות והיחד במדינה היהודית והדמוקרטית. מהלך חיוני שריכז רבים המסוגלים להתרומם מעל השבט שלהם ולהושיט יד לאחר. תפקידנו לעזור לנשיא במשימתו, לעזור לעצמנו, להפוך שותפות גורל לשותפות חיים. לא עוד כוח פוליטי, אלא כוח שימתן את הפוליטיקה, יסייע בהידברות בשטח, יצא ציבורית נגד אלימות במקום שרבים שותקים מטעמי נוחות, והתייצב מול מסיתים בתוך החברה וגם כאלה שמסיתים כנגדה מבחוץ. אני מתחייב כלפי הנשיא ריבלין שהמרכז הבינתחומי יתייצב לאתגר. על חבריי מהאקדמיה, בוגרים וסטודנטים, כדי לסלול יחד איתו דרך חדשה, דרך שתהיה פתוחה לכלל האזרחים, דרך של אנושיות וכבוד הדדי. ואני שולח מכאן ברכות מקרב לב לנשיא המדינה ריבלין על יוזמתו. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור אייכמן על דבריו הנכוחים, על הצגת המציאות המורכבת, אבל גם על התקווה והאופטימיות שבאופק. אני מבקש להזמין את הדובר הבא שלנו, והוא פרופסור סמי סמוכה. פרופסור סמי סמוכה הוא מן הסוציולוגים החשובים ביותר במדינת ישראל. הוא חתן פרס ישראל לסוציולוגיה לשנת 2008, לימד והיה דיקן הפקולטה למדעי החברה באוניברסיטת חיפה. פרופסור סמוכה פרסם ספרים ומאמרים רבים על החברה הישראלית, על השסעים בה, ומאז 2003 הוא מנהל את מדד יחסי יהודים ערבים בישראל. מאמר של פרופסור סמוכה, שנקרא ישראליות משותפת מתוחמת, הוצג בזירת הדיון השלישית של ועדת ההיגוי ומתפרסם במסגרת כנס זה. פרופסור סמוכה, במאמר אתה אומר יש ישראליות משותפת שכוללת מספר אבני יסוד.
ואתה מפרט אותן ומסביר במאמר. והנה, כשכבר כמעט והשתלטה עליי האופטימיות, דבר לא רגיל, אתה אומר בהמשך אותו מאמר, לא צריך להפריז בחשיבות המרכיבים הנ"ל של הישראליות המשותפת. לאמיתו של דבר, הישראליות המשותפת על כל מרכיביה היא מתוחמת, ואפשרויות התרחבותה מוגבלות למדי. פרופסור סמוכה, יותר מתוחמת או יותר משותפת? בבקשה. קהל נכבד, אני אגיד כמה הערות בקשר לישראליות, אבל אני אתחיל בשאלה מיהו ישראלי. כי אי אפשר לדבר על ישראליות בלי להגדיר מיהו ישראלי. מי שייך, מי לא שייך. וזאת אחת הבעיות הקשות שיש לנו. אני חושב שכולנו נסכים שישראלי כולל כל אזרחי מדינת ישראל. כולל גם את המתנחלים שהם גרים מעבר לגבולות הלגיטימיים של מדינת ישראל, בוודאי זה כולל את החרדים ואת הערבים. כולם ישראלים. אבל זה לא פשוט. מה קורה עם ישראלים, אזרחים ישראלים שחיים דרך קבע בחוץ לארץ? האם אותם גם הם ישראלים? מה עם אלה שהם זכאי חוק השבות? יש 15 מיליון זכאי חוק השבות שלא גרים במדינת ישראל, שהם יהודים ולא יהודים, אבל הם יכולים להיות מיד, הם רק יבקשו, הם יכולים להיות ישראלים. יש לנו מהגרי עבודה בישראל שהשתקעו בארץ, האם הם ישראלים או לא ישראלים? יש לנו את ערביי מזרח ירושלים, ישראל החלה את החוק שישראלי שמה, האם הם באמת ישראלים? הם לא אזרחים, רובם המכריע. הדרוזים בגולן, אותו סיפור. אבל הבעיה הכי קשה הוא לגבי הפלסטינים, הפלסטינים בגדה והפלסטינים בעזה, האם הם ישראלים? אלה שדוגלים בשלמות הארץ, והם לא מציעים אזרחות מלאה לפלסטינים, זאת אומרת, מה הם עושים איתם? הם סופרים אותם כישראלים או לא ישראלים? אז כשאנחנו מדברים על ישראליות משותפת, אנחנו צריכים לשאול, משותפת למי? עכשיו, בשבילי ובדיון הזה, בקצרה, בשבילי הישראלים רק הקבוצה הראשונה, אלה שהם אזרחי ישראל. לא כולל את הפלסטינים, לא כולל את ערביי מזרח ירושלים, לא כולל את הדרוזים בגולן, לא כולל את הישראלים שגרים, ישראלים, בעלי אזרחות ישראלית שיכולים גם לבחור לכנסת אם הם יגיעו לכאן, וחלק מהם מגיעים לכאן בזמן הבחירות, הם לא שייכים. אז בשבילי הישראליות קודם כל היא קבוצה מצומצמת, ולמעשה כשנשיא המדינה דיבר על ארבעת השבטים, למעשה הוא אמר דבר מאוד עקרוני, הוא לא משייך את הפלסטינים. אבל באותו זמן, עד כמה שידוע, הוא גם דוגל בשלמות הארץ. זה פשוט לא הולך ביחד. השאלה הזאת מי הוא ישראלי, מי שייך ומי לא שייך, חייבת להיות במרכז הדיון של ישראלי, של מהי ישראליות. עכשיו, הישראלים מתחלקים, כפי שהנשיא דיבר על ארבע קבוצות, אני מקבל את החלוקה שלו, כי ארבע הקבוצות האלה הם מה שקוראים, מה שאנחנו קוראים בג'רגון הסוציולוגי, אלא קבוצות שסע עמוק. זה לא שם שסע, אלא השסע הוא עמוק בינם ובין הקבוצה המרכזית בחברה הישראלית. עכשיו, במה הם נפרדים מהקבוצה המרכזית? הם נפרדים, קודם כל, יש הפרדה גם בתרבות וגם במוסדות. כל קבוצה יש לה מוסדות
משלה, יש לה תרבות נפרדת. לכל קבוצה כזאת יש התנגדות למשטר הקיים, בין אם זה שלילת האידיאולוגיה הציונית, או זה שלילת הגבולות של המדינה, או החזון העתידי. זאת אומרת, יש פה התנגדות רצינית למשטר, ויש לה איזושהי עוצמה פוליטית מסוימת, שיכולה למעשה לשבש, אם יפגעו בקשות, יוכל לשבש את החיים כאן. זה דרך למדוד את העוצמה. כל הקבוצות האלה למעשה הן קבוצות של שסע עמוק. אבל מה קורה למזרחים? זו קבוצה של 40% של האוכלוסייה. האם הם גם כן שבט? האם הרוסים הם גם כן שבט? האם האתיופים הם צוות? יש להם איזשהם מאפיינים. הנשיא לא כלל אותם כשבט, אני מקבל את הדיאגנוזה שלו, גם אני לא רואה בהם שבט, במובן הזה שהם לא, אין שסע עמוק בינם ובין קבוצת הרוב. עכשיו, ארבע הקבוצות האלה, הם לא נמצאים במעמד שווה. לא מבחינה דמוגרפית, לא מבחינה תרבותית, לא מבחינה פוליטית, לא מבחינה כלכלית. בישראל יש קבוצת רוב דמוגרפי למעלה מ-40% של למעלה מ-60% של האוכלוסייה. הקבוצה הזאת היא קבוצה קבועה, היא כוללת, כפי שאתם רואים, את המזרחים, ואת הרוסים ואת האתיופים. האשכנזים כמובן הם השולטים בתוך הקבוצת הרוב הזאת, והקבוצה הזאת היא קבוצה קבועה, היא לא הולכת להשתנות בעוד איזה דור. וכל הדיאגרמות האלה שמראות שבכיתות א' יש כבר, יהיה הקבוצת הרוב היהודית הליברלית הזאת החילונית, היא מאבדת, אפילו אם היא מאבדת, קודם כל היא לא תאבדת את הרוב הדמוגרפי, כי מה שמאפיין אותה היא זאת קבוצה מטמיעה. היא מבוללת קבוצות אחרות, היא פתוחה לקבל אחרים, בין אם אלה עולים, בין אם אלה שבאים מחרדים שעוזבים, או דתיים שעוזבים. ערבים היא לא מקבלת, זה סיפור אחר, אבל יתר הקבוצות שהיא מקבלת. אז יש פה איזו קבוצה דומיננטית. מה שמאפיין את הקבוצה הזאת, היא איבדה את ההגמוניה שלה. זה כן. זאת אומרת, מה זה קבוצה שאיבדה את ההגמוניה? אפשר לאתגר אותה. אפשר להתנגד לה, אבל זה לא אומר שהיא לא שולטת. היא שולטת בכל התחומים של החברה, והקבוצות האחרות הן קבוצות של מיעוטים. וזה לא, אין פה שום מצב שבו שיש ארבע קבוצות שצריך למצוא סדר חדש, ישראלי חדש, שבהם יש, אין מיעוטים. פשוט זה לא קיים במציאות, וזה לא יהיה בעתיד הנראה לעין. עכשיו, לגבי כל ארבע הקבוצות האלה, יש להם הרבה מהמשותף. פשוט אנחנו מדברים כל הזמן על שסעים, אין להם שום דבר. יש להם המון דברים משותפים. הנה פה רשימה של דברים משותפים. יש קבלה של פלורליזם תרבותי דתי. זאת אומרת, עצם זה שיש שלוש קבוצות מיעוט, ולקבוצות האלה ניתן את הזכות להיות שונה ולשמור על התרבות שלהם ולשמור על הזהות שלהם, ונותנים להם מערכת חינוך נפרדת, ושהם יכולים להקים מפלגות לייצג אותם. אז זה פלורליזם תרבותי דתי, וזה לא דבר שמובן מאליו. למשל בטורקיה הוא לא קיים, ובעוד הרבה מדינות, ברוב מדינות המערב, פשוט הפלורליזם הדתי התרבותי לא, פשוט לא קיים. בישראל הוא מקובל, הוא התקבל בשנות ה-50, ואפשר אז, אפשר כמו שהרסו את התרבות של בני עדות המזרח שהגיעו, כי לא נתנו להם את הזכות להיות שונה, היו יכולים גם כן לעשות אותו דבר לערבים ולחרדים, ולא עשו. זאת אומרת, קיבלו את התפיסה הזאת שיש פה פלורליזם תרבותי ודתי. המשותף גם להם זה הדמוקרטיה. כל הקבוצות האלה מאמינות בדמוקרטיה, אבל בדמוקרטיה אינסטרומנטלית, בדמוקרטיה פרוצדורלית, לא בדמוקרטיה מהותית, שהיא מבוססת על ערכי שוויון
וערכים של חירות ושל וכו' וכו', כפי שזה קיים בארצות המערב. אבל הם מקבלים את הדמוקרטיה כמנגנון ליישוב הסכסוכים בין הקבוצות. ובין הקבוצות האלה, כל הקבוצות האלה, אחד הדברים המדהימים, למרות שיש שסע עמוק ביניהם, אין אלימות בין הקבוצות. מדינת ישראל מדינה לא אלימה ביחסים בין הקבוצות. לא אין מלחמת אזרחים, לא. יש פה ושם רואות אוקטובר 2000, אבל זה באמת זה משהו, בקנה מידה בינלאומי, זה אירועים די קטנים וקצרים. כל הקבוצות האלה מסכמות שישראל תהיה מדינת רווחה, וזה בניגוד לאידיאולוגיה הנאו-ליברלית של האליטות בישראל, אבל הציבור הרחב של כל הקבוצות האלה מקבלות את מדינת הרווחה ורוצים להרחיב אותה כמה שאפשר. יש דפוסי חשיבה והתנהגות שלכל הקבוצות האלה שהם משותפים, למשל ערכים של לימוד, של השכלה, ערכים של תחרות, ערכים של התעשרות, ערכים של תחרות וכן הלאה, משותפים לכל הקבוצות האלה. משפחתיות מאוד חזקה של כל הקבוצות האלה, שהיא באופייה היא לא מערבית בכלל, שהיא מאוד אופיינית לחברה הישראלית, בעוד ועוד דברים שאני לא, אין לי פשוט הזמן להיכנס אליהם. יש אפילו הסכמה של כל הקבוצות האלה על חלוקת הארץ, על רעיון חלוקת הארץ. היום רעיון חלוקת הארץ הוא של כל הקבוצות האלה, חוץ מקבוצה של הדתיים לאומיים. חוץ מהקבוצה הזאת, כולם מקבלים את הרעיון של, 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 של חלוקת הארץ. זאת אומרת, לא רואים את ישראל, לא רואים את הפלסטינים כישראלים, כחלק מההוויה הישראלית. יש אפילו הסכמה עוד יותר, מה שאני קורא קונסנסוס נגטיבי בחברה הישראלית, בין ימין ושמאל ושל כל הקבוצות האלה, חוץ מהערבים, שלא חוזרים לגבולות 67, לא מחלקים את ירושלים, לא נותנים זכות שיבה לפליטים, לא תקום מדינה פלסטינית שהיא ריבונית ללא הגבלות, הרבה הגבלות, וכן הלאה. כל הקבוצות האלה מסכימות חוץ מהערבים, אבל הערבים מקבלים בישראל, מעבירים את כל העיקרון הזה של שתי מדינות לשני עמים. עכשיו, כל הקבוצות האלה, ותתפלאו גם הערבים פה, מקבלים שישראל היא מדינה יהודית. כולל החרדים, מקבלים את זה. עכשיו, לגבי הערבים, הם לא רואים בזה דבר שהם אידיאלי בשבילם, כמו שהיהודים רואים את זה, דבר רצוי. אבל הם משלימים עם קיומה של ישראל כמדינה יהודית שיש לה רוב יהודי, שיש לה, שמתנהלת בשפה העברית, שלוח הזמנים שלה הוא עברי, שהתרבות שלה עברי וכן הלאה. הם פשוט מקבלים את זה וגם התרגלו לחיות עם זה. והדבר האחרון זה השפה העברית. השפה העברית היום שפה משותפת לכל הקבוצות, גם החרדים, גם הערבים, כשפה שהיא לגבי הערבים, היא שפה שנייה, אבל היא מקובלת. עכשיו נשמע די טוב, נכון? כפי ששאלתי פה, הנה, זה הישראליות המשותפת. אבל הישראליות המשותפת הזאת, היא ישראליות מתוחמת, יש לה גבולות, ויש לה גבולות שקשה מאוד לפרוץ אותם. היא מוגבלת, ויש עליה כל כך הרבה מחסומים, שלכן קשה מאוד לבנות ישראליות שהיא רחבה, שהיא משותפת, והיא מאוד סולידרית. ומה הם, אני אמנה אותם מהר מאוד, כי אין פשוט את הזמן. קודם כל, לגבי אחת הסיבות, היא אופיו של העם היהודי. העם היהודי, אצל העם היהודי יש צירוף של אתניות, דת ולאום שהם ביחד. ברגע שיש שלושת הדברים האלה, מה שזה גורם שאנשים, שהיהודים חושבים על עצמם, במונחים של לאום ושל דת. בגלל הצירוף המיוחד הזה, ולכן האזרחות, שזה הבסיס לישראליות המשותפת, היא תמיד משנית לקבוצות האלה. משום שמה שקרה ליהודי התפוצות, הם התחילו לאט לאט להפריד בין דת ולאום. בישראל אין הפרדה בכלל, לא התחילה בכלל התהליך הזה.
אחר כך יש אופייה של המדינה, לא רק אופייה של העם, אלא אופייה של המדינה. קודם כל הסכסוך הישראלי ערבי. כל עוד מתקיים הסכסוך הישראלי ערבי, קשה לבנות ישראל, קשה להגדיל את הישראלות המשותפת. כי אם אין לך גבולות קבע, אז אתה לא יודע מי נמצא בתוך גבולות הטבע, ממי לא נמצא בתוך גבולות הקבע האלה, ואתה לא יכול לדעת בבירור מי הוא ישראלי ומי הוא לא ישראלי. הביטחון גוזל המון משאבים ממדינת הרווחה. הערבים הם חלק מהאויב, הערבים, האזרחים הערבים הם חלק מהאויב, ובכל הסקרים שאני עושה יהודים אומרים, שלוש הקבוצות האחרות, שזה מעל ל-80% של האוכלוסייה, הם אומרים, אם אתה כערבי מזדהה כפלסטיני, בזהות פלסטינית, אתה לא יכול להזדהות עם המדינה ולשמור על חוקיה. זאת אומרת שאתה למעשה להיות נאמן למדינה ולשמור על חוקיה. בגלל הסכסוך הישראלי הערבי, אתה מטיל חובת גיוס לצבא. חובת גיוס לצבא היא מפצלת את האזרחות, מפצלת את הקבוצות. וכמובן, בחברה שבה יש סכסוך כמו הישראלי הערבי, בוודאי יש, זה מה שאנחנו קוראים דמוקרטיה מתגוננת, דמוקרטיה שמטילה המון הגבלות על הדמוקרטיה, על הזכויות של האזרחים. אחר כך השתייה את הנושא של הדת והמדינה. במדינת ישראל יש שיטת המילט. ברגע ששיטת המילט, זאת אומרת, המדינה מכניסה כל אדם ואדם בישראל לתוך דת, והיא קולט אותו בתוך הדת. הוא לא יכול להשתחרר מהשיוך שלו לדת, כי דרך הדת הוא מקבל גם את הזכויות שלו להתחתן, להתגרש, ירושה וכו' וכו'. ואז מה זה עושה שיטת המילט? שיטה המילט למעשה לא רק קובלת אותו בתוך דת מסוימת, אלא מדגישה את החשיבות המרכזית של הדת על חשבון האזרחות, וגם יוצרת למעשה כפייה דתית על קבוצת הרוב, בעיקר על קבוצת הרוב, שלמעשה יוצרת שוב את החיץ הזה בין הרוב והמיעוטים האחרים. והמצב הזה של הדת בישראל הוא כזה שיוצר אי שוויון בסיסי בין נשים וגברים, בין יהודים וערבים. הדבר האחרון זה הציונות. הציונות איננה האידיאולוגיה הרשמית של מדינת ישראל, אבל זה האידיאולוגיה בפועל של מדינת ישראל. הציונות אומרת שישראל היא מדינה יהודית, והיא מדינתו של העם היהודי, ש-60% לא גר פה, הוא לא תושב ולא אזרח, ולמעשה יוצרת מצב שאם אתה לא יהודי, לא ברור מה בדיוק הסטטוס שלך, וישראל גם, כמדינה יהודית, וזה הדבר הכי חשוב כאן, וזה הדבר שהוא למעשה פוגע בנשמתה של הדמוקרטיה, הציונות אומרת שתפקיד המדינה הוא לשמור על ישראל כמדינה יהודית לנצח. זאת אומרת שאתה לא יכול להתארגן פה כקבוצה בשביל לשנות באופן דמוקרטי וחוקי ולא אלים את אופייה של המדינה. אז כל הדברים האלה אני ראיתי, אני... אוקיי. וזה, אולי אני אגמור בזה, יש לי עוד, אבל אני אגמור עם זה. מהסיבה הזאת, בגלל אופייה של המדינה, בגלל התיחום של הישראליות, זו ישראליות מוגבלת, שהיא לא יכולה להתרחב, לא יכולה להתחזק, בגלל כל המחסומים האלה שדיברתי, אתה לא יכול לעשות הרבה דברים לשנות את המצב של היום. אתה לא יכול לעשות חינוך משותף, למשל. אתה לא יכול לעשות... כי בסיס של ישראל משותפת דורשת חינוך משותף, אפילו שיש קבוצות שאתה מכבד את זכותם לשמור על הקיום שלהם ועל הזהות שלהם, אתה לא יכול לעשות. אתה לא יכול לשנות, אתה לא יכול לבטל את שיטת המילט, שזה הבסיס להפרדה במדינת ישראל. אתה לא יכול להנהיג נישואים וגירושים אזרחים שמאפשרים פה איזושהי
איזושהי תמיעה הדדית ויחסים יותר פתוחים בין אנשים. אתה לא יכול לשנות את סמלי המדינה, כי היהודים מתנגדים לזה בכל הקבוצות, כל הקבוצות היהודיות מתנגדות לזה בצורה חריפה. אתה לא יכול להטיל שירות חובה למדינה, זאת אומרת שירות אזרחי ושירות צבאי, ויש התנגדות גדולה מאוד לזה, גם של החרדים, של הערבים, בכלל אין מה לדבר, אפילו לא שירות אזרחי כחובה, שזה יוצר את הבסיס המשותף, את השותפות ואת הנטל, שותפות בנטל וכן הלאה. קשה מאוד יהיה לבטל את חברת הלומדים אצל החרדים, שיש לזה משמעויות מרחיקות לכת לגבי השתתפות שלהם בכלכלה. ואתה גם לא יכול, שזה אחד המנופים הכי גדולים, לא שמעתי את זה מאף דובר, אתה לא יכול להכניס את המפלגות הערביות לקואליציות ממשלתיות. זאת אחת הדרכים במדינת ישראל לחלק יותר שוויוני את המשאבים במדינה. אתה לא יכול לעשות את זה מהרבה סיבות. ודבר אחרון שאני רוצה להזכיר, אתה לא יכול לתת זכויות לאומיות לציבור הערבי, שזה הדבר למעשה הכי שהוא דורש. הוא לא מסתפק בתקציבים, הוא לא מסתפק בשוויון אזרחי, הוא רוצה זכויות לאומיות. מה זה זכויות לאומיות? שהוא יוכר כמיעוט לאומי פלסטיני, כחלק מהעם הפלסטיני, עם אותה תרבות, עם אותה זהות, שהזהות שלו הפלסטינית לא תהיה זהות של אויב, אלא זהות שהיא מתיישבת עם נאמנות למדינה, שהוא יקבל אוטונומיה תרבותית, שהוא ישלוט במערכת החינוך שלו, והתרבות שלו תוקרת ומכובדת וכו' וכו'. ויש עוד הרבה דברים שזה. והמדינה לא יכולה לעשות את זה בגלל כל הדברים שאמרתי. יש הרבה דברים שהמדינה יכולה לעשות, כבר נאמרו הרבה דברים, יש לי פה רשימה, אבל אני אסתפק בזה, תודה רבה. יש דברים שהיינו רוצים להמשיך ולשמוע, אבל הזמן קצר. הדוברת הבאה שלנו היא פרופסור פדיה נאסר אבו אל-היג'ה. פרופסור נאסר אבו אל-היג'ה היא פורצת דרך, היא מנפצת תקרות זכוכית, היא האישה הערבייה הראשונה שקיבלה דרגת פרופסור באוניברסיטה בישראל, היא גם האישה הערבייה הראשונה להיות חברה במועצה להשכלה גבוהה, עד שהיא החליטה לאחרונה להתפטר מהמל"ג, יחד עם עוד 5 פרופסורים. כל אלה בזכות מחקריה בנושאים שהם על קו התפר שבין חינוך וסטטיסטיקה, הישגים במתמטיקה ושיטות מדידה בחינוך. בעשייתה החברתית משלבת פרופסור פדיה נאסר אבו אל-היג'ה קידום נשים וקידום ערבים באקדמיה עם קידום המחקר בחינוך. פרופסור נאסר אבו אל-היג'ה מספרת על עצמה: נולדתי בטירה במשולש, חמישית מבין 10 אחים ואחיות, דור ראשון להשכלה גבוהה. חלמתי להיות מנהלת התיכון בטירה, אך נדחיתי בגלל היותי אישה. על כן פניתי למסלול האקדמי. בספרדית יש פתגם האומר, אין רע שלא יוצא ממנו משהו טוב. פרופסור נאסר אל-היג'ה, בבקשה. צהריים טובים, אחרי צהריים טובים, כמעט ערב. אני כל כך מתפתה להגיב לפרופסור סמוכה ולשאול אותו האם המדינה לא יכולה או לא מעוניינת, אין רצון, האם כל המגבלות האלה הן מגבלות אמיתיות, אינהרנטיות, שאי אפשר לגשר עליהן או להגיע אליהן כשווה. זאת אומרת, אני אתייחס לדבר, אני כתבתי משהו ואני לא הולכת עכשיו כל כך להרצות, אז אני אדבק למה שכתבתי ואפשר להתווכח אחר כך. אז בנאום השבטים של נשיא המדינה בכנס הרצליה, הוא התייחס לארבעה השבטים, החילוני, הממלכתי דתי, החרדי והערבי. שבטים אלה אינם הומוגנים, והשונות ביניהם ובתוכם היא מהגדולות בעולם המפותח. יתר על כן, אין מי שחולק על כך שמידת השוני בין השבט כלשונו הערבי לבין השבטים המרכיבים את החברה היהודית, שלושתם ביחד וכל אחד לחוד, גדולה במיוחד. חזון הישראליות המשותפת לדעתי הוא חזון יפה, אך מאתגר ביותר,
כי לאור המציאות המורכבת בה אנו יהודים וערבים חיים, המושג ישראליות משותפת אינו מובן מאליו. שאלות כגון, גם פרופסור סמוכה התייחס לחלק, כגון מי השתתף בהגדרת הישראליות? איך תוגדר הישראליות? מי הוא ישראלי? מהו בסיס השותפות בין השבטים השונים? ומהם התנאים שצריכים להתקיים כדי לממש את חזון הישראליות? כל אלה שאלות שחייבים לענות עליהם מראש. כעת אתמקד בשבט הערבי בישראל. טיפוח הישראליות המשותפת בקרב האוכלוסייה הערבית המהווה כחמישית מכלל אזרחי המדינה מאתגר במיוחד. לדעתי ודעת רבים, אין סיכוי שהדבר יתממש באמת על ידי כפייה או באמצעות חקיקה, אלא על ידי שיתוף, בחירה חופשית ומוטיבציה פנימית, הנובעת מאמונה בישראליות, מקבלת הישראליות, מהזדהות עם הישראליות, מגאווה בישראליות וממחויבות לישראליות. כדי להגדיל את סיכויי המימוש של חזון הישראליות המשותפת, חובה להבטיח יסודות מסכמים עליהם תושתת שותפות אמת. אתייחס בקצרה לארבעה יסודות עיקריים שהוזכרו גם בנאום נשיא המדינה. שוויון הזדמנויות, תחושת ביטחון תוך שמירה על המורשת והייחוד התרבותי, אחריות משותפת, שימוש ראוי במדיה לבניית זהות ישראלית משותפת. היסוד הראשון הוא שוויון הזדמנויות וביטול, אני לא מדברת על צמצום, אלא ביטול, כל העוולות העבר וההווה כלפי האוכלוסייה הערבית בישראל. בנקודה זאת אני מבקשת להדגיש כי אינני מתכחשת לתמורות החיוביות שהתרחשו בחברה הערבית במהלך השנים מאז קום המדינה עד היום. אך במקביל, אוכלוסייה זאת סבלה ועודה סובלת מאפליה ממסדית בתחומי החינוך, התעסוקה, התשתיות, הבריאות והרווחה ועוד. בתחום החינוך, מערכת החינוך הממלכתית שנועדה להקנות חינוך שוויוני לכל, במקום שוויון ודאגה לחלש, היא נותנת עדיפות למגזרים בעלי יכולות לחץ והשפעה פוליטית. במאמר מיום 130 לינואר 2013 כתב אריאל פינקלשטיין, בניגוד לדעה מקובלת, במגזר היהודי מתקיים תקצוב דיפרנציאלי ניכר, המספק לתלמידים מרקע סוציו-אקונומי נמוך יותר תקצוב גבוה באופן משמעותי. עם זאת, הממצאים הראו כי דווקא החינוך הערבי שתלמידיו הם מרקע סוציו-אקונומי נמוך ביותר, מתוקצב בצורה נמוכה מן החינוך היהודי, אם בחינוך היסודי עוד ניתן לטעון שהפער אינו כה גדול, במערכת העל יסודית ובמערכת ההשכלה הגבוהה הפער ניכר מאוד. נושא זה זכה להתייחסות רחבה בדוח ועדת אור משנת 2000, שם נכתב, עד סוף שנות ה-90 נמשך מצבם המופלא לרעה של בתי הספר הערביים בעניינים רבים. מספר תלמידים למורה, מספר תלמידים לכיתה, שיעור כיתות טכניות, מתקני ספורט, מעבדות, מספר מחשבים לתלמיד, התבססות גני החובה ולאחר מכן חינוך קדם חובה לגילאי 3-4, החינוך המיוחד, מערכת שיעורי הטיפוח, חוגי העשרה, החינוך המקצועי, כל אלה בגרו בהרבה אחרי המגזר היהודי. עברו כמעט 16 שנים מאז ועדת אור, והפערים עומדים בעינם עם כל הרצון הטוב וכל המילות היפות שאנחנו שומעים מעל הבמות. בנקודה זו, אני מבקש להדגיש כי איני מתעלמת מחלקן של הרשויות המקומיות ומחלקם של ההורים של החברה הערבית באחריות לחינוך ילדיהם. אך גם הם נמצאים בעמדה נחותה יותר יחסית לגופים המקבילים בחברה היהודית, ומה התוצאה? הישגים נמוכים, שיעורי נשירה גבוהים ותחושת קיפוח עמוקה. כמו בחינוך, גם בתעשייה קיים אי שוויון ניכר. עיסוק הערבים בעיקר הוא בעיסוקים שיוקרתם נמוכה ומחייבים עבודה פיזית, כמו בניין. 48% מעובדי הבניין הם ערבים. ופחות מקצועות המוגדרים כיוקרתיים, כך כ-3% נמצאים במקצועות היוקרתיים ביותר, כמו מדענות והייטק. ובכל אחד מסוגי העיסוק, שכרם הממוצע של המועסקים הערביים הוא נמוך יותר מעמיתיהם שעובדים איתם באותו עיסוק. גם בתחום התשתיות ניכר אי שוויון.
ברוב היישובים הערביים אין אזורי תעשייה, בחלקם אפילו אין כבישי גישה, וכמעט שאין מוסדות ציבוריים. בתחום הבריאות, אפשר לאפיין את שירותי הבריאות ברבים מהיישובים הערביים כמינימליים. תוחלת החיים קצרה יחסית לחברה היהודית ושיעור התחלואה גבוה יותר. שיעור התחלואה גבוה יותר. באשר לרמת החיים, 49% ממשקי הבית הערביים, 53% מהנפשות ו-63% מהילדים הם בקבוצת העניים, לעומת 16%, 14% ו-23% בהתאמה בקרב האוכלוסייה היהודית. ואם לא די בכך, הרוב המכריע של משקי הבית הערביים, כ-64%, נמצאו בשלושת עשירוני ההכנסה הנמוכים, ורק 5% נמצאו בשלושת עשירוני ההכנסה העליונים. חוסר השוויון הזה הוא גם נחלת המגזר השלישי, שתרומתו לאוכלוסייה הערבית היא ממש שולית. היסוד השני שהוזכר בנאום נשיא המדינה הוא תחושת ביטחון תוך שמירה על המורשת והייחוד התרבותי. לחברה הערבית ייחוד תרבותי, מורשת ושפה משילה. הפרת האיזון בין שמירה על התרבות והשפה הייחודיות לחברה הערבית לבין הישראליות שלה עלול להביא לתוצאות הפוכות. הגבלת הלגיטימיות של השפה והתרבות הערבית והדרתן מהנוף הישראלי ירחיקו את הערבים מהישראליות. יתר על כן, הצרת הלגיטימיות מערערת את תחושת הביטחון ופוגעת בתחושת השייכות. במילים אחרות, הגברת תחושת הביטחון וההכרה בערך הייחודיות התרבותית הן תנאי להצלחת השותפות. אם כן, הכרה במורשת של החברה הערבית וחיזוקה בפעולות השותפות של המוסדות הממשלתיים והציבוריים עשויים להגביר את תחושת השייכות והמחויבות האזרחית של האזרחים הערביים במדינה. אך דוגמאות רבות מלמדות על התעלמות מכוונת או לא מכוונת מהתרבות והמורשת הערבית. אני אביא דוגמה מחיי היום-יום. למערכת הבנקאית לקוחות ערביים רבים. מניתוח ההטבות המוצעות ללקוחות ניכרת התעלמות מוחלטת מהצרכים התרבותיים הייחודיים של לקוחות אלה. למשל, ההטבות המתבטאות בהנחות למופעים ולקונצרטים, לרובן ככולן אין נגיעה לתרבות ולמורשת הערבית. התייחסות לקבוצות השונות הינה שוויונית רק כאשר אין קבוצה דומיננטית תרבותית. נכון להיום, החברה הישראלית העכשווית רחוקה מלהיות חברה רב-תרבותית. אמנם ניתן לזהות שינוי ביחסה של החברה הישראלית כלפי השוני הקיים בין התרבויות, אם כי לא ניתן לסווג את מדינת ישראל כמדינה רב-תרבותית. החברה הישראלית רחוקה מלקבל את השונה ולקבל בסובלנות את האחר. היא עונה יותר להגדרה של חברה פלורליסטית ורבת תרבויות. היסוד השלישי הוא אחריות משותפת. אכן תחושת אחריות משותפת היא יסוד חשוב ליצירת ישראליות משותפת. אני קצת מתריסה, אז תסלחו לי. אך מי שאין לו השפעה ואינו משתתף בקבלת ההחלטות, קשה לו להזדהות איתן. ואף לא הוגן לצפות ממנו לקחת אחריות. במילים אחרות, כדי שהציבור הערבי ישתתף באחריות, צריך להכיר בו כשותף לגיטימי לקבלת החלטות ולהשפעה על הנושא במדינה ובחברה הערבית עצמה, כי הרבה החלטות הנוגעות לחברה הערבית מתקבלות בלי שיתוף הערבי. שימוש ראוי במדיה לבניית זהות ישראלית משותפת. ברור שלמדיה תפקיד חשוב ביצירת זהות משותפת, מכוח השפעתה על תהליך החברתי שבמהלכו אנשים מעצבים ערכים ועמדות. המדיה היא המוסד שיכול לשדר תקשורת באמצעים המהירים והרחבים ביותר, ועל כן ככוח חברתי יכולה לאתגר או לתמוך בזהות האזרחית של המדינה. הדבר מושפע מבחירת התוכניות, הסרטים, המופעים והפרסומות המוצגים לציבור. ישראלית משותפת יכולה להיות תוצר של האבולוציה התרבותית שהתקשורת מסייעת ליצור. אם כן, בדומה לכל זהות, ישראלית משותפת תלויה במידה מסוימת בחוויות שאנשים מפיקים מהמדיה. בקיצור, כי מסמנים לי שהזמן קצר, בתקשורת ובמדיה העברית,
ההתייחסות לאוכלוסייה ולמיעוט הערבי רק כשיש אירוע שלילי. כלומר, ההתייחסות היא סטריאוטיפית ושלילית, ואין זכר לסמלים, לשפה ולתרבות. אני רוצה גם להתייחס קצת לפוליטיקאים ולתפקידם בפגיעה או בתמרון, בדרבון יצירת השותפות. בעיתוי הקשה בו אנו שרויים, ממלכתיות היא מושג ותופעה שכנראה עומדים לחלוף מעולמנו. ראש הממשלה ושרים לא מעטים, ולא רק מהימין, משתלחים במיעוט הערבי בכל הזדמנות ומובילים את הדלגיטימציה שלו, והדבר בוודאי פוגע בסיכויים ליצירת ישראליות משותפת. אני מצפה שדווקא מקבוצת האנשים המנהיגה את המדינה לפעול כגוף מרכך, מרגיע או מלכד גם במצבים קשים, כי כאן מתגלה עוצמתו של האדם, כפי שאמר מרטין לותר קינג, "The ultimate measure of a man is not where he stands in moments of comfort and convenience, but where he stands at times of challenge and controversy." כלומר, המדד האולטימטיבי של האדם הוא לא המקום בו הוא עומד ברגעים של נוחות, אלא איפה שהוא עומד בזמנים של אתגר ומחלוקת. לסיכום, ולאור כל מה שנאמר עד כה, האם חזון הישראליות המשותפת אפשרי ובר מימוש? האתגר לא פשוט, אך אינו בלתי אפשרי אם נשכיל לרתום לחזון מאגר רחב מספיק של אנשים הנכונים להכיל את האחר, להכיר בייחודיותו ובזכותו להזדמנות שווה בכל תחומי החיים. כך שלא צבע העור ולא המוצא האתני יקבעו את ההתייחסות לאזרח, אלא כישוריו ותרומתו לחברה. הצלחת חזון זה מחייבת צדק, התגברות על ההדרה, הניכור והשנאה. ואני אחזור למרטין לותר קינג שאמר, חושך לא יכול לגרש חושך, רק אור יכול לעשות כן. תודה רבה לכם ועל ההקשבה ויוכלי הצלחה. תודה רבה לפרופסור פאדיה נאסר אבו אל-היג'ה. דברים נכוחים, אמיתיים.